ברוך השם השנה, התקיעות, ראש השנה לא חל בשבת, כך שדברים פשוטים. התקיעות צריכים להיות מעומד. מרן בסימן תקופה אומר, צריך לתקוע מעומד. כתוב, יום תרועה יהיה לכם. כתוב לכם, יום תרועה לכם. חזל למדו במסכת ראש השנה, למה שכתוב לגבי עומר. כתוב שם, מאחל, חרמש, בקמה, דרשה חזל, לא תגיד בקמה אלא בקומה. אז כמו שקצירת העומר היא בעמידה, שם תקיעה שופר בעמידה. הדבר הזה קל לקיים, כל מקום לדעת את זה. אם אי אפשר לעמוד, זה מצוי. אם התוקע לא יכול לתקוע בעמידה, חולה או משהו סיבה אחרת, והדבר הזה גם יכול להיות גם היושב. למעשה תקיעת שופר, שניהם צריכים לעמוד. התוקע וגם השומע, השומע צריך לתקוע תקיעות מעומד כשהוא עומד. זה הדרשה. אם השומע לא יכול לשמוע בעמידה, אז היא בישיבה. כל מקום זה הדרך, זה בעמידה. יש בעיה, יש כאלה שנסמכים על הטבע שהם תוקעים. קשה לא. הדבר הזה פשוט, אם השמיכה, שאם ינטל, ייפול, אז זה כמו ישיבה. אז נשתדל לעשות מה שבידינו. אני מודה דבר זה. סליחה, מאיפה לומדים עומד? כאן כתוב אצלנו, יום תרועה היא לכם. בשתי פרשיות, מדובר פרשת פנחס ופרשת אמור, נאמרו המצווה של שופר. כתוב, יום תרועה היא לכם, ובעומר כתוב, מאחל חרמש, בקמה, שמה כתוב לכם. ספרתם לכם. אז כמו שבעומר, בעמידה, אז גם, כי כתוב שמה בקומה, בקמה, מה זה בקמה, דרשו בקומה, אז גם תקיעת שופר צריכה להיות בעמידה. הרב מתכוון בעמידה, התפילה עצמה או המחלה בעצמה? לא, לא, תקיעת שופר. תקיעת שופר צריכה להיות בעמידה. מישהו תוקע? הוא עומד ולא יושב. התוקע והשומעים. השומעים, כל התקיעות? או עכשיו נוהגים שיש תקיעות מיושב, הקם במוסף. הפוסקים אומרים שהתקיעות שיוצאים בהן לחוב העיקר הוא שמוסף, אבל אני טוען לא ככה, לא להסתבך על זה, לא. כשכל תקיעות ששומעים בראש השנה לכוון לצאת בהן מדי חובה, כי אי אפשר לדעת זה תקיעות יצאו טובים או אלו או אלו, כולם תקיעות. אז בקיצור, אם היה תליבי הייתי אומר שתקיעות הראשונות גם לעמוד, כדי לקיים את המצווה בהן, כהלכה. כן לעמוד? לא אמרתי ככה. בדבר הזה אני מוכן להיכנע למנהג הזה, בזה, מנהג הזה. יש כסף משנה בהלכות תמידין, הוא אומר ככה, כתוב בשם רבי יצחק גאת. רבי יצחק גאת הוא היה בזמנו של מרן רבי יצחק עריף, רבי יצחק אלפסי. הוא אמר שזה קבלה מפי רבותינו, ואסמיכו הקרא. למעשה, לא הקרא הוא שעשה את זה. הדברים האלה באמת, איך אפשר לומר, מאחל חרמש בקמה, אל תקראו בקמה אלא בקומה. אבל כתוב בקמה, אז תעשה קומה, אלא רמז. למעשה, מקובלים אבותינו ורבותינו, שתקיעת שופר בעמידה, והסמיכו אותה על הפסוק הזה. למה לא לומדים שאר מצוות? שאר מצוות עומדים. שאר מצוות... למה צריכים ללמוד... איפה מצאת שאר מצוות עומדים? גם בברכות המצוות כן, אבל המצווה, עשיית המצווה, עומדים? גם. בלולב. מה? גם. לולב עומדים. תפילין נושבים. לא, יש מספיק מצוות, כשאדם מפריד תרועות ומעשרות, הוא עומד. לא חייב לעמוד, לא חייב לעמוד. מי שעומד עומד. אנחנו מניחים תפילים בישיבה. הרדב"ז אומר, שעמדו. הרדב"ז, מה שאמרתי קודם, שעיקר התקיעות הן של מוסף.
לפיכך חייקה בהם לעמוד. אבל את כל שאני עושה, אינם אלא לערבב את השטן. אני עוד פעם חוזר על שלי. הדבר הזה, האדם ביקח, יתכוון לצאת את החובה גם לצקור שם יושב, גם שם עומד, כי אי אפשר לדעת איזה יתכוות יצאו טובים, או אלו או אלו. בדיעבד ודאי, אם התקם יושב, ודאי יצא. אני פעם אחת באתי לתקוע לביתי, כמובן בעמידה, ואני רואה שצועקים איזה בית, היה איזה חולה לא עליכם, כנראה מחלה קשה, הפסקתי שלא להזיק לאחרים. מה הדין אם התוקע זה מצוי, יצא כבר במקום אחר, והוא תוקע עכשיו ליחיד, לרבים פשוט שיברך, יכול לברך, המנהג הוא, אם בא לתקוע, איזה תוקע שיהיה, בא לתקוע לרבים, לציבור, פשוט הוא מברך, לא יקרה כלום. אומנה אם ירצה אחד מהציבור לקום ולברך, והוא התוקע לוועדת תקווה, אפשר. אבל נהגו שהתוקע מברך עם מול הציבור. אבל מה הדין ליחיד? ליחיד, אז זה שבא לצאת, הוא יקום ויברך, אבל יכול התוקע גם לברך. איזה ברכה? כמו קידוש. זה כמו קידוש, הוא מוציא את השומע. האם מי ששומע יברך אותה ברכה? כן, לשמוע הכל שובר עוד יותר. כמובן שהחיינו. שהחיינו. מברך ליחיד שהחיינו? מה? מברך ליחיד שהחיינו? לא, לא. לציבור, איך הציבור מברכים שהחיינו, אם כבר חזן, התוקע כבר יצא ידי חובה, איך הוא מברך להם שהחיינו? הוא יצא ידי חובה, לא מברך להם שהחיינו. זה אפשרי כזה דבר? ברכת המצוות בסדר. אף על פי שיצא מוציא. כשאתה טוב. אני אגול לברך את הכל. עכשיו אגיד לכם דבר, כיוון שהוא הזכיר את זה, דבר חשוב שחידשתי, למעשה בראש השנה הראשון שהחיינו. מה זה שהחיינו? הרבה לא מתעלם מני מדי. אני מפרש שהחיינו פירושו, ריבון העולמים, הריני מודה לך. זה כמו שאומרים תודה רבה. אני מקווה שאתם אומרים תודה רבה כשנכנסים. אני למונית, כשאני יוצא, תודה. אבל פי שאני משלם לו, להודות. הודעה לקודש ואומר לי, ריבונו של העולם, תודה רבה לך, אשר החיתני מראש השנה של תשע"ו, עכשיו תשע"ז, אני מודה לך על השנה הזאת, אבל מה הקשר מהמצווה? אני מודה לך שזיכית אותי לקיים את המצווה של תקיעת שופר בשנת תשע"ו. ראש השנה של תקיעת שופר, לראש השנה של תשע"ז, זה עוד עוד. עכשיו, מה היה הדין בליל שני? ליל שני של ראש השנה זה כמו, מעיקר הדין, זה כמו יום ראשון. יום שני של גלויות, זה אותו עניין. כמו יום טוב שני של גלויות, אלא מה? יש לו מעמד מיוחד. אנחנו לא עושים הטוב שני של גם בארץ, אבל ראש השנה כן. עכשיו, מה יודעים בליל שני של ראש השנה, מה אומר מרא, כדי לברך שהחיינו, מביא פרי חדש או חולצה חדשה. מה זה חולצה חדשה? בגד שראוי לברך עליו. כן, כי יש כאלה אמרו לי כאן שאצלם אין להם שום עניין חולצה חדשה. בשבילי זה חולצה חדשה. כמו חליפה חדשה. אם הוא שמח בה, שיכול לברך עליה שלכם. ואז הוא מכוון על שני דברים. מה הם שני הדברים? על? גם החוצה וגם על היום. על הפרי ועל החג. לא, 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 לא ככה. לא, על החג ועל הפרי. לא להפך. הרב שזומן ויברכו ולהקפיד על הדברים כאלה. מה עושה? הרב אורבך, כבר אמרתי אותו, כשהוא גומר את זה, מיד אוכל את הפרי כדי שתהיה סמיכות לשלנו. כל מקום, העיקר שלנו הוא על החג. אם אין לו פרי, אין לו חוצה, מה יעשה? כן, אבל שלנו. אז זה ברור, עד כאן. לגבי תקיעת שופר ביום השני של ראש השנה. אני הייתי מתפלל כל הזמן, הרב של בית כנסת אשכנזים, תמיד שמעתי, עשרות שנים, תמיד שמעתי
ברכת שהחיינו ביום השני, ביום השני. עכשיו אני אשאל אתכם שאלה. מה זה אם מברכים? רגע. תקיעת שופר. יום שני, שופר של יום השני, שלוש השנה, אשכנזים מברכים שהחיינו. שמה, אפשרו מתאימת כולם, רובם ככולם אשכנזים. הם עונים, עונים אמן. האם אני, שהרי ביתו ספרדי, לספרדים, שהחיינו רק בקידוש, אבל בתקיעת שופר לא אומרים שהחיינו. האם אני רשאי לענות אמן או אסור? כן, אסור. כן, רשאי. תלוי לפי... כן, רשאי. עכשיו, אני נכנס, אני מכניס כאן דבר מעניין. גם לפי הגרה מברכים רק ביום הראשון על שופר, ביום שני מברכים על שופר. כן, שחיינו שופר לפי הגרה. אז דילברמן פה לא מברכים שחיינו ביום השני. בסדר. עכשיו ככה, האם כן לענות, לענות אמן או לא? עכשיו תשמעו. קודם כל, אם אחר לדבר על הדבר הזה, מאוד כואב לי. הרב עובדיה יוסף, זכר צדיק לברכה, אני רוצה לומר לכם, אין גדול שלא טועה, לא שייך. לא שייך. לא שייך, גדול שלא טעה. כמקום, הוא טען שאם אדם שמע בראש חודש, פלוני מברך על הלל, על יענה אמן. ריבונו של עולם, אני תמאתי, איפה הגענו? הרי אתם יודעים, אלפי רבבות, רבבות, היו מברכים על הלל של ראש חודש, ספרדים, רבבות. גם עכשיו, מי שואל אותי, תברך, אני לא מברך, פעם כן, פעם לא. אז עכשיו ככה, לא דייק כך, אשר רוצה להפקיע את הברכה מאלה שנהגו בה אלפים ורבבות, אבל גם אמן לא, ויש ביאור הלכה. עוד אני מוסיף הדבריו, יש ביאור הלכה בסימן רשת דבב, רשת דבב. ביאור הלכה אומר שם, אם אדם שומע הברכה שהוא לא סובר אותה, אלא אחרים אומרים אותה, הוא לא סובר את הברכה הזו. הוא יכול לענות. כן עונה אמן. יכול לענות. כך אומר ביאור הלכה. אז ריבונו של עולם, ברכה כזאת לא לענות אמן. גם אם הוא לא יוצא בה, מותר לו. בקיצור, מי ספרדי ששומע ברכה על הלל, כן יענה אמן. אם הוא רוצה לברך, יש לו על מה לסבוך. אני מדגיש, רבבות, לא אגזרתי, אני לא אגזים. רבבות. מרוקו, תוריד, כולם ברכו על הלל. מרוקו אמינו, כולם ברכו על הלל. שלוש חודש. מה קרה כזה? טוב, נחזור לענייננו. הרב עובדיה לא רצה שיענו אמן שהם יתחילו לברך על ראש חודש. לא, זה לא... עכשיו אני לא מחפש תירוצים, מה ראוי לעשות? כן, אפשר לענות. כן, לענות אמן, כן. הרב אמר שגם אם לא בטוח לגבי הברכה, אפשר לענות אמן. לא ככה מסעתי את זה. אם האדם ששומע ברכה, הוא דעתו, או רבניו, רבנים שלו, סוברים שלא לברך, והשני סובר כמו רבנים שלא לברך, כן עונה אמן. גם בקעת הגמרא, כומר. אני לא רוצה לסבך את העניינים. אתה רוצה באופן פרטי לדבר על הדבר הזה. גם אומר, לגבי תקיעת שופר ביום הראשון, הספרדים לא אומרים שהחיינו? כן, אומרים. אתה שכן, פשיטה. שמעתי לפני זה, ביום השני בקידוש. זהו, זה היה ביום השני, לא? חשבתי שכבוד הרב, אני... לא, חלילה. סליחה, גם אני מבקש סליחה. אני שואל על זה. ביום ראשון, ודאי שהחיינו, אלא יום שני, אשכנזים מברכים שהחיינו, ספרדים לא מברכים שהחיינו. מה יהיה הדין כאשר ספרדי מתפלל בבית כנסת אשכנזים והתוקע, אני שם הרב שם וגם המקריא והכל. אני לא אומר, אני לא מברך, הוא מברך שהחיינו, כן לענות אמן. אם הם סוברים לברך שהחיינו, מה שם? זה עסק? מה? עובר לסיעתן, מה זה? טוב. למה הם בוחרים? אני לא רוצה להתעסק בזה. נחזור לענייננו בעניין למה, מה ההבדל בין הספרדים לאשכנזים? אני אסביר את שניהם. למה הספרדים בקידוש שני, אני מדגיש, קידוש לשני מברכים שהחיינו, ולא בתקיעת שופר
לא מברכים שלכם, מה ישנה? שתי מצוות שונות. או, אחד נתקע. אז אני אסביר את זה, טוב, אני אסביר את זה. אז ככה, שהחיינו של שני, על מה היא? אנחנו לא יודעים על היום, שהחיינו על היום, בקידוש, על היום, על היום ראש השנה. יכול להיות שאתמול ראש השנה, יכול להיות היום. אבל זה לא קרה, אבל זהו, בגלל על היום. אז על היום, ראו לברך שהחיינו. האם זה מובן? אבל היום יודעים על... אבל אפילו אחי, אם רוצה להקשור שלא נתקלו ראש השנה, מה תקלו? זה גדי היום. אבל תקיעת שופר, על מה מברכים שהחיינו בתקיעת שופר? על התקיעה עצמה. על המצווה, על המצווה, ארבון העולמים. על המצווה, אתמול קיימתי את המצווה, היא לא חדשה. אבל אם היום... רגע, רגע. ומה שתקעתי, מה שברכתי שהחיינו אתמול, ‫מה שתגיד, קיימתי את המצווה הזאת. ‫אבל אולי אתמול לא היה ראש השנה. ‫לא, אז מה? ‫-זה לא ככה, זה לא ככה. ‫אולי המצווה זה רק היום, הרב. ‫לא ככה, לא ככה, לא ככה. ‫אבל קיימתי את המצווה. ‫טוב, זה לספרדים. ‫לספרדים זה מובן. ‫אבל אם תשאלו... ‫זה מובן לספרדים, זה טוב. מובן, אבל אשכנזים, למה מברכים שהחיינו על תקיעת שופר? הרי המצווה הזאת היא לא חדשה, אתמול כבר קיימתי את המצווה. זה צריך לומר, הם לא מתחכמים, הם אומרים, היום אני מחשיב אותו כאילו חדש, אז אני מחשיב אותו כאילו חדש על כל הדברים, גם כולל הדבר הזה. ועל פי שהתירוץ הזה, לא כל כך, יש לך תשובה לזה? בהדלקת נרות, יש אנשים מברכות? טוב, טוב שאמרת לי את זה. עכשיו ככה. רק אני אמור לצאת שום משהו לשקוע את זה. לגבי הדלקת נרות, אנא, יש כאלה רב והם ורפי אבידיו, מדברים ככה וככה. העיקר ההלכה הוא לא לברך שהחיינו, אישה, לא לברך שהחיינו על הדלקת נרות, גם ביום הראשון. כל החגים, הרי הבעל עושה קידוש, איך קוראים לו? הילולים. קודש השילולים להשם? כן, שמהלילים בו את הבורץ בעל שמו. למה את האישה רוצה לעשות לך בית בפני עצמך לבעל שהחיינו? הרי על מה שמברכת שהחיינו האישה? על היום. על מה? על היום, הנה הבעל ברך על היום. לא על ההדלקה. אם תרצו לדעת, ההדלקה של יום טוב בכלל, יש אומרים שלא, אין מצווה. אפילו מתרבנן. אפילו לא לברך על הנרות. אפילו מתרבנן. יש אומרים שלא לברך. אז מילה איך אפשר לברך שלך? נדמה לי שהיה בעץ, אומר נשים שעשו את זה, לא לברך שלך. זו הדעתי. מה עם כיפור הרב? עם כיפור מברכות שהגיענו? זה שונה מה שאמרת. אבל מברכות. בכיפור, כיוון שהאישה לא... איפה נמצאת האישה? בביתה. והבעל יודע איפה הוא נמצא. היא מברכת שהחיינו על היום, ואין שם יין. כאן בחגים יש כוס יין. אפשר לעשות עליו שהחיינו על הכוס, והבעל אומר שהחיינו, וכן זה בהכל. לא מובן הדבר. זה מספיק. הרב, המנהג של אשכנזים מברך ביום שני, תקיעת שופר. כמה זמן קיים המנהג הזה? לא, זה הבא כשאני לא... לא, זה מובא בפוסקים של השנתיים של לפני הרבה זמן, או זה משהו... טוב, קיצור, זה לא נוגע להלכה, לא יצא מזה שום דבר. זה בסדר, אבל אותם. עכשיו הדבר הזה, אבקש מכם לזכור את זה. נדמה לי הרבה שנים בו. עיקר הדין, ראש השנה זה הראשון. יום השני זה תקן של חכמים. אסור להכין מיום טוב לחול. אסור, כן, ברור. למשל, לא יצויר, כמו בחוץ לארץ, שיום... יום שני של גלויות. אסור להכין מיום טוב ראשון ליום טוב שני. מעניין מה, למשל, לפנות ערב, ביום ראשון, ראש השנה חל, ביום שני בשבת, לא ככה? כן. ביום שני בשבת.
עכשיו לפנות ערב חשוך. רוצה אישה מה לעשות? להקדים, להזדרז, לברך הנרות. הנרות האלה, מה היא מדליקה אותם? לצורך מה? לצורך יום שלישי. איך את מכינה מיום שני, ממאור שיום של השנה ליום שני? זה אסור, פשוט זה אסור. ועוד יותר, העבירה הזאת יותר חמורה ממה שחשבה שעשתה מצווה. היית עוד שולה את המדליקה כלל. אומנם יש לי, יש פתרון, הפתרון הוא, אם לפנות ערב חשוך, היא אומרת, אני מדליקה נרות, לא לצורך... יום טוב מחר. יום טוב שני, אלא להעיר היום. ובלילה, בלילה באמת, בלילה ממש, תדליק נרות לצורך יום טוב שני. האם זה בסדר? הרב, לגבי היום טוב שני, האישה שמדליקה צריכה לברך עוד פעם? כן. כן. עכשיו, על הנרות. על הנרות, בטח. לא שכיינו, על הנרות. שאכלנו ודאי לא. לא, שאכלנו אפילו באמא לשאול. כן, לא, כן. אז עכשיו אישה שאוכלת אצל האמא שלה, כן, טוב. והיא נמצאת שמה וחוזרת הביתה, בוא נגיד, עד 12 בלילה. ולא הדליקה מההתחלה, היא צריכה להדליק ב-12 בלילה? עכשיו ככה, הדלקת נרות של שבת ויום טוב הוא פירושו המטרה להעיר. שום שלום בית, זה עיקר הטעם. מה זה שלום בית? אם לא יהיה אור בחושך, נתקל בזה וזה, יכול לקרוס על אשתו והיא תכעס עליו מזה זה. שלום בית, אני טוען, זו דעתי שרוצה לקבל את האמת. למשל אצלנו, אצלנו בבית נוהגים חשמל כל היום כולו, כל השבת, עד מוצאי שבת. ממילא את הנרות שמדליקים אנחנו לא חלים ולא מרגיש. אני בכלל לא שם לב אליהם. כמדומה אני לא שם לב. מתי אני רואה אותם? מוצאי שבת, לא מוצאי שבת. אז צריך להכין אותם שבת הבא. אבל ככה. לא מועיל, לא מוריד. לא צריך להסתכל על זה. הבנת את הכיוון שלי? אז לא צריכים להגיד. מה? לא צריכים להגיד, לפי זה. הרב, בלי חשמל. בפשטות? אבל אם זה ככה, לא היינו בכלל צריכים להגיד בערב שבת ובערב יום טוב. לכן יש כאילו שמחבים את תור לפני הדקה. טוב, זה מה שהוא אומר כאן. אני יודע בדבר הזה, אם אישה רוצה להדליק נרות שבת, או נרות יום טוב, למשל יום טוב ראשון של ראש השנה, מה היא עושה? החשמל כבוי. מה היא עושה? מדליקה נרות ומברכת עליהן, אחרי שברכה על הנרות של שבת, מדליקה חשמל. אבל היא לא קיבלה את השבת. היא לא יכולה להדליק את החשמל. זה לא שלא קיבלה, בטח. וצריכים להיות ארוכים מספיק הנרות שכשיחזרו מאוחר בלילה עדיין יראו את האור. טוב, טוב, אמרת, יופי, אמרת. אדם שהוא מסופק אם התקיעות יצא בהם או לא יצא בהם, כאשר הוא בא לתקן, כן? פשוט שלא יברזו והלכה מובנה. הדבר הזה, אני אומר מה שכתוב, אף על פי שלמעשה לא מקיימים את זה אף אחד. הנוטל שכר לתקוע, שופר בראש השנה, או כדי להתפלל או לתרגם בשבת יום טוב. מה זה לתרגם? בזמנם, היום עושים את זה התימנים. כשקוראים בתורה פסוק, מתרגמים אותו. אבל היום בדורנו הוא לא שייך, כי היום התרגום, יודעים, מבינים את התרגום, התורה, לא התורה, להפך, התורה היא מתרגמת לנו את התרגום. הדברים האלה, אם הבנתם אותי, אני בדעה, זו דעתי, אני יודע שדעות אחרות, שאדם קורא, במקום לקרוא שניים מקרא ואחד תרגום, לקרוא שניים מקרא ורש"י על הלשון ורמב"ן. כי התרגום לא מספיק לנו, אנחנו לא גילים בתרגום. מה עם בחור? מה? עניין של תרגום כן שייך לאנשים בחו"ל שהם פחות מבינים עברית, אז לכן יהיה... בחו"ל?
בחול. עכשיו בחוץ לארץ, האם הם בורים לגמרי? מה יותר טוב אם יודעים? תורה או תרגום? פשוטה שלא יודעים תרגום. אין אדם... לא. עוד כדוס אני מדבר. אני לא מאמין שיש אדם שהוא יודע תרגום יותר מאשר לשון הקודש. היום ברוך השם, כולם אפילו נוצרים יודעים את הלשון הקודש. עכשיו ככה, תשימת פה כתוב ששופר שלושה שנה מצוותו בשביל איל. קודם כל לדעת מה ההבדל בין איל לבין כבש. האם זה מבוגר? האם הוא מבוגר? יותר מבוגר. בין כמה חודשים הוא? 24 או 13? אני, אם תרצו סימן מבדח, בר מצווה. 13 חודש. וכפוף. למה כפוף? בגמרא כתוב כפוף כדי שנכפוף את ליבנו, נכנע. אדם מוריד את הראש. בראש השנה צריכים כפיפת ראש. זה מעכב? ראש, כן. זה מעכב? מה? לא מעכב, לא מעכב. כל השופר. עכשיו ככה, מה ידין? יש שתי שופרות. אחד של איל והוא ישר, והשני לא של איל, אבל כפוף. מה עדיף? כפוף של דברים אחרים. פרה פסור. המשנה ברורה אומר, כפוף עדיף, כי כפוף כתוב בגמרא. הרב יוסף, אם יש אמר הפוך, אני מאשר את הדברים, זה לא, מקווה שלא נפתח. די שאני פייל, מה? עשיתי לו חובת הרמב״ם, הרמב״ם פוסל של שאר המינים, אז מה? חוץ מאיל, חוץ מאיל, איזה שופרות כשרות? יעיל. הגענו לגבי אישה. הרב, איזה שופרות כשרות חוץ מיעל? טוב, אני לא מתעסק בזה. לגבי אישה, אישה כמובן שהיא פטורה משמיעת שופר. מדוע? מצוות עשה שהזמן גרמה, נשים פטורות חוץ. שבת, פסח, זה משהו אחר. מה הדין? אישה, האם אישה יכולה לתקוע בראש השנה ביום הראשון? כן. מכל עצמה, על עצמה. כן, על עצמה, רוצה לתקוע. האם היא תברך? תברך או לא. בדבר הזה, שאגת אריה אומר, יותר ראוי לאיש לתקוע לאישה, ולא תיקע אישה לאישה, והיא דבר אומר. לגבי ברכה, הרמה אומר, המנהג של נשים מברכות על מצוות עשה זמן גרמה, גם כאן אישה מברכת על תקיעת שופר. עכשיו, המים שהחיינו? גם דברך. בעיה. אני מתכוון ביום הראשון. ביום הראשון, האם אישה אשכנזית רוצה לתקוע, האם תברך שהחיינו על הזה? כן. לא, עשה מצווה. לכאורה כן, אבל זה מצחיק. בעיה. מברכת על המצווה. פטורה. בואו לא. אם מברכת על המצווה, למה לא נאמר שגם שאחיינו תברך? אפשר. כמו לולב, הוא אומר. בלו שני, לא תברך שאחיינו אשכנזי? לא. למה? למה אשכנזית לא ברך אשכנזי, כן? על הראשון היא מצטער אם אתה מוסיף לה. ואני בן יבין. הרב, האישה פטורה לגמרי או שאין לה פשוט עניין לשמר? כן, פטורה לגמרי, כן. לא לפחד, אישה פטורה מתקיעת שופר. לא להקפיד להשמיע לה בבית, להשמיע או לא להקפיד. הבעיה שאם היא שומעת כמה שנים, אז זה טוב. זה יכול להיות מה שאמרת. לגבי, זה מה שהוא שואל לגבי אישה, לגבי נטילת לולב. אגיד לכם, נהגנו שאישה כן מברכת על נטילת לולב. אני נהגתי עם אשתי כל השנים כך. הוא באמת כף החיים, מביא בהלכות האלו, מביא שהחידה עליו השלום, כאשר בא לירושלים, ראה שנשים נוטלות לולב או מברכות, והיה מוחה בהם שלא ליטול. כי זו מצוות עשה, שהזמן אשכנזיות יכולות לברך, אבל ספרדיות. ובסוף, כאשר ראה שאלות ותשובות מן השמיים, מהרים עם ממרויש.
יש ספר שהוא היה עושה, יש איזה דרך כיצד לשאול מאת הקדוש ברוך הוא מהשמיים בהלכה, ועל פי זה היה קובע תשובות. אז הוא שאל, מרים ראש, האם נשים תברכנה על הלולב, וקיבל תשובה שכן תברך. מאז החידה שינה את דעתו, והוא בעצמו נותן לנשים לברך. יכולת לברך. עכשיו, גם ביטקה על שופר, אז אפשר לומר אותו דבר. אבל אשתו של הרבה לא נוהגת לברך על שופר, נכון? אם הגיע לבית כנסת, לא חסידים מברכות על הלולב. טוב. מדבר שקט הרחק. מה הקשר? אומרים. אשר קידשנו במצוותיו וציוונו. מצוות הקהליות. על מה קושייתך? אתה מתכוון על המילה וציוונו. לא הקושייה, לא על קידשנו במצוותיו. שקידשנו במצוותיו כלל ישראל. אלא רצית לומר על וציוונו. אז צריך לומר, מכיוון שנהגו ישראל בדבר הזה, ובפרט אשכנזים מסתמכים מדעת אמינותם, שכן אפשר לברך, ממילא הדברים האלו בדבר הזה, כן. עכשיו גבי התקיעות, אני אומר עכשיו באופן כללי. כידוע אנחנו תוקעים, תשרת. צריך למעשה, צריך לתקוע בראש השנה, שלוש תרועות, זהו, מדאורייתא שלוש תרועות, אני עוד פעם חוזר, בראש השנה שלוש תרועות, שתי תרועות נזכרו בראש השנה, הנה אני קורא לכם את הפסוק, פרשת פנחס, ובחודש השביעי, באחד החודש, מקרא קודש לכם, קוראים לכם לעבודה לא תעשו, יום תרועה יהיה לכם, פרשת אמור, זה בויקרא, דבר נסה למור, בחודש השביעי ואחד החודש, ילכים שבא זיכרון, זיכרון תרועה, מקרא קודש, זה שתיים. ועוד תרועה חממה, יום הכיפורים של יובל, סך הכל שלוש. שלוש ממילא צריכים מדאורייתא לשמוע שלוש פעמים תרועה. רק תרועה. כן, כן, בסדר, תרועה. אני לא אמר שזה, תרועה. תרועה, אלא מה? יש כלל, אי אפשר, יש כאן הרבה חזנים, פרט ספרדים, בחזנות, יש מעבר, לא יודעים לבר, עולה והורה, איזה, יבין מה שאני מדבר. אדם לא שם פתאום ככה, שם עצר שלו, שהוא אמר ויעבור, יורד ועולה וזה, אז כאן כדי לעשות תרועה, צריך להמעבה, ועברתם שפל תרועה. חזל, יש עוד פסוק שגם בסוף, חזל אומרים, כדי לתקוע תרועה, צריך מעבר לפניה, מה לפניה? פשוטה לפניה, תקיעה, ואחריה, פשוטה, תקיעה, תקיעה. בקיצור, מה היינו צריכים לתקוע? תרה, ברור? תרה. מה יהיה הדין? לא עליכם אדם חולה. או הזדמן בזה דבר כזה. הוא לא יכול לשמוע הרבה תקיעות, רק מעט. אנחנו כמה עושים, שומעים, העיקר הדין, תשרה, וזה יוצאים זה. הוא, מה הוא יעשה? כמה פחות? בכבוד תגידו אתם. תשע. ישר כוחך, אני ככה חשבתי כל השנים. תרה. יש מישהו אומר ככה. יש מי שאומר, תשרת, תשתרת. אני מעדיף תרת, אני לא שיניתי דעתי. תרת. יש אומר תשרת, תשתרת. ויש אומרים עוד איזה שיטה אחרת, כל מקום זה הדרך. יש תרועה ויש פשוטה. ויש שלוש פעמים תרועה עם פשוטה. מה שאני אומר, תרת. זה באמת, זה התרועה. תרועה עם... בלי הסקים באמצע. אם אתה תוקע תשרת, תשתרת. למעשה, התרועה עשית אותה כמו שברים. במקום זו דעתי, תרת, מישהו לא יכול לתקוע כל התקיעות. אבל איפה מגיע השברים שתוקעים? טוב, אני אגיד עכשיו מה? מה זה השברים? כן. יש רק תרועה. עכשיו ככה, יש יללה, יבבה. יללה פירושו.
לא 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 זה תרוע ומה זה שברים? איי, כמו אדם בוכה, יש לו שני אפשרויות. מי ששלו ילד קטן, רואה דבר כזה, ראיתם פעם דבר כזה ילד קטן. פעם הוא בוכה כמו שברים, פעם הוא בוכה אללה. לא מבין שאני מדבר. אללה, שברים, איי. זה הנחה, שברים זה הנחה, ואילו תורה אללה בכי גדול. אומרים שהסדר, אדם דרך כלל כשהוא רוצה לבכות, איזה צער שיש לו, איך הוא בוכה, באיזה צורה, קודם מה מקדים? שברים קודם, חכה תורה, זה תשרת, לכן עשו תשרת. למעשה, מה היינו צריכים לתקוע? תרץ, זהו, רק את זה. אלא מה, כיוון שאני לא יודע, תרועה, כיצד תוקעים אותה? עכשיו אני שואל שאלה קטנה כאן, למה תרועה לא יודעים? ולמה שברים, תקיעה כן יודעים? תשובה פשוטה. תקיעה זה פשוט. מה זה תקיעה? הכל פשוט, מה יש להתבלבל? אבל תרועה, היא מורכבת, לכן תרועה לא יודעים. אז מה הספק? המטרת זה העיקר, אם לא יודעים, אז יכול להיות שתשת זה העיקר. לא, זה העיקר, אבל לא יודעים איך להיות. לא, אבל לא כתוב תשת, התורה כתובה כתורה. לא, מה, אנחנו יודעים מה זה תרועה. אנחנו נאמין, אבל מאיפה ידעת, אני לא יודע, לא יודע מה זה תרועה. האם תרועה, זה תרעת שלנו. או האם תרועה, או האם תרועה מורכבת משניהם. לכן חכמים אמרו, תעשה את הכל כדי לצאת. אגב, הזוהר אומר שהבבלים, מי הם הבבלים? העיראקים. לא. לא, זה אין לי מה לעשות את שום שאלה כזאת. הבבלים פירושו, חכמי הגמרא, קורא להם הזוהר בבלים. הם לא יודעים את האמת, הוא אומר לא ככה, אלא מן התורה צריך לתקוע תרועה, שברים, שברים תרועה. לא בגלל ספקות. הגמרא אומרת, הבבלים, הגמרא סוברת בגלל ספקות. אז הוא אומר לא ספקות, אלא כך צריך להיות. איך שיהיה, אנחנו תוקעים ככה. אדם שאין לו זמן, לא יעזור. הרב אמר תרעת. אני, זו דעתי. מי שאין לו זמן, אין לו כוח או זה, יתקע. תרץ, ובזה יצא את העולם. הנה איזה תרועה, פשוט. ויברך מהכל. כנראה יכול לברך. כי הרי זה התרועה. עכשיו... יש גם מספר תיקיות, זה מה שדאבים לשמוע. כן, מה שצריך לתקוע, לא תקיעות, למעשה קוראים לזה תקיעות. מה אנחנו צריכים לתקוע בראש השנה? כמה תרועות? שלוש. איך היה צריך לתקוע? תרץ, ובזה היינו יוצאים לעולם. אלא בגלל הספקות, הנה, תשרת, זה במקום? תרת, ובזה יוצא מדחובה. אדם שהולך לבית חולים, לא הולכת, לעשות מצווה, יש שם חולים שאין מי שיתקע להם, אז לא לתקוע להם כל מה שאנחנו תוקעים, אלא תשרת שלוש פעמים, תשעת שלוש פעמים, תרעת שלוש פעמים, וזה יוצא את החובה, לא להכפיד. זה נשים כל הרב שולחים הביתה לתקוע להם? טוב אמרת, טוב יישר כוחך. אנחנו נוהגים כך, אני הייתי, כשהייתי בביתה, תוקע. תשרת, תרעת, ובזה יצא את החובה. ככה הוא לעשות, לא צריך להיות כל התקיעות האלה. כמה זמן למשוך את התקיעה? מה? שהוא תוקע, כמה זמן למשוך. כן, טוב. עכשיו ככה, דבר חשוב לדעת אותו. מה אנחנו צריכים לתקוע עכשיו? תשרת. נניח,
התשת השנייה לא יצא טוב. אני ראיתי את התוקע, אני מקריא לו, אני רואה אותו שהוא נענק. אם אני אחזיר אותו, פיקוח נפש. פיקוח נפש, מה אני עושה? ממשיך. אבל מה? אני עשיתי בחשבון, שמתי בראשי, שתשרת השנייה לא עשה אותה טוב. יכול להמשיך הלאה. למשל, תשת, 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 תשת אחת לא טובה, שם לא טובה. בסוף, כשאנחנו עומדים לצאת בית כנסת, אני מבקש מהציבור, תסלחו לי, אנא, חכו רגע אחד. חכו, עוד לא השלם לי את התקיעות. אני אומר לו, בוא תתקע. ואז אני אומר לו, תתקע, תשרת אחת. תתקע, תשרת אחת. כלומר, מה שהחסיר, אני מבקש אותו שעזר, ובזה ממלא את זה. אם אדם תקע, תשרת, אני מדגיש, תשרת, טובה, בכיס. אין מי שקלקל אותה. אותו דבר תשרת, אותו דבר תשרת. אם תשרת אחת מכל לא טובה, אז יתקן אותה בסוף התקיעות. ולא צריך כסדרה. לא, לא צריך. אין זה במובן. עכשיו מדבר לעצם אורך התקיעות. תרומיתים. אמרו לי מי שמר בן ציון הבא שאול, אני לא מקבל את דעתו בדבר הזה. הוא אומר, מה זה תרומיתים? כמה זה גודל אורך התרומיתים? משהו קל מאוד. אני בכל אופן מחזיק כל השנים, תרומיתים, הנה ככה. זה תרומיתים. כאשר ההלכה אומרת שכמה אורך התרועה, לכל הפחות, תשעה תרומיתים, הנה, זה פשוט מה ששמעת, תשע. לא פחות מזה. זה תרומיתים. תרועה, תרועה... מה אומר הרבה צורה בשירות? טוב, אני אמרתי לך פחות מזה. אני אומר בקו הזה, עכשיו ככה, תקיעה, למעשה תקיעה. אם אתה עושה תקיעה באורך כזה, יש כאן תשעה תרומיתים. אבל אם תעשה את זה פחות מזה, זה נחשב כחלק מהשברים. שברים, אולי עוד פעם נחזם שברים. כמה שברים צריך להיות? שלושה. כל שבר אסור שיבואו תשעה תרומיתים. אם השברים, יש בהם תשעה תרומיתים, אז יוצא לא תקע שברים, אלא תקע שלוש תקיעות. לא נעים להגיד על זה, אין לי ברירה רק להגיד על הסיפור הזה. אני שנה אחת רציתי להתפלל, אני מהספרדים. הלכתי איזה בית כנסת. היה שם תלמיד חכם חשוב. ואיך הספרדים תוקעים? התוקע הולך לטבע, הוא לבדו, וכל הציבור יושבים. והוא תוקע את התקיעות לבד. אין מי שאומר לו מה תעשה ומה תפעל. טוב, לא טוב. אתם יודעים את זה אשכנזים חוסים, אולי לא יודעים כאן. למשל, אני אומר לו ככה, תקיעה, תו, שברים תרועה. אם לא טוב, אני עושה לו באצבע כך, חוזר. כך שכל תקיעה או תקיעה, אנחנו בודקים, רואים, טוב או לא טוב. אתה יכול לוודא שהתקיעות היו כרחתם. אבל מה שהספרדים עושים, הוא יושב לבדו, הוא עומד לבדו ותוקע מה שהוא רוצה, מי מתקן אותו? ואיך אפשר לתקן אותו? הרי כל התקיעות ביחד. בקיצור, מה שקרה לי, אני באתי לאותו בית כנסת, ישבתי כמו כולם. הוא עלה לתקוע את כל... מה אני רואה אצלו? התקיעות עשה אותם לא ארוכים. שברים העריך בהם, למשל, שברים עשה ככה, טו, טו, טו. אני התאפקתי, אמרתי לעצמי, מה אתה עורך, עכשיו רוצה זה, תשב בשקט, אולי הסתדרו העניינים. ושמעת ככה, ישבתי בשקט, ראי זה, אין מי שיאמר, לא מה תעשה ומה תפעל. עכשיו יש כאן ציבור, וכולם לא יצא מן החובה. ניגש אל הטבע, אמרתי, תשמע, ישר לעניין, תשמע, התקיעות לא טובות.
הארכת בשברים וקיצרת בתקיעות. אבקש ממך תחזור, להאריך בתקיעות. אתה אמר את זה בקול או בשקט? כן, כן, לא הייתה לי ברירה. אבקש ממך תחזור על תקיעות. תאריך בתקיעות, שברים תקצר בהם. תקיעה, אם אדם מאריך בתקיעה כמה שהוא רוצה, למעלה יצא, ואם הוא קיצר בתקיעה לא יצא. שברים, הפוך, אם אדם בשברים, השבר קיצר בו, לדעתי, אני לדעתי לא כמו משנה ברורה שאומר שלושה תרומיתים, חמישה תרומיתים, זה יש בזה תפיסה, שברים פחות, כל שבר פחות מתשעה תרומיתים, עד שמונה תרומיתים. כי אם תאריך תשעה תרומיתים, אז לקחת לא שברים, אלא תקיעות. עכשיו ככה, אולי אני את הדבר הזה. תקיעה, שימו לי מה שאני עושה. לגבי תקיעה, בהלכה כתוב שתקיעה של תשרת צריכה להיות פי שתיים, למה? 18 תרומיתים, כל אחד. 18 תרומיתים. כי התקיעה של תשרת, מה היא? במקום השברים תרועה. הנה, תקיעה, באמצע מה יש? שברים תרועה. שברים תרועה כמה זה? 18. כל השלושה שברים, תשעה. ותרועה שאני מהם, תשעה, באחת 18. אז התקיעות צריכות עמוקות. תשרת, כל התקיעות של תשרת צריכים להיות ארוכים. 18 תרומיתים. הנה אני אגיד לכם שיעור. תו... מה המינימום? מינימום 9 תרומיתים. כמה זה עושה? 3 שניות? פחות, פחות. לגבי שאתה רוצה אני אעשה את מינימום. עושה שתי שניות ו... תו... 3 שניות. יש בזה תשעה תרומיתים. כל התקיעות של תשעת ותרעת אפשר לעשות אותם, תשעה תרומיתים, עשרה תרומיתים, אבל תקיעות של תשרת, לכתחילה לעשות אותם 18 תרומיתים. אם לא עשה כך, בדרך כלל יצא. האם זה מובן הדברים האלה, אני יכול... אתה מובן לגבי השברים, מה כמה השברים עד שמונה תרומיתים? שברים מחתוקים שברים. טו, טו, טו. לא, זה פוח. לא, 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 לא. אם אתה עושה שבר ככה, טו, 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 זה לא שברים, שיש להם תפיסה. טו, טו, טו. עכשיו השברים, שברים של תשעת, כולם בנשימה אחת. טו, טו, טו. אבל תשרת, שברים, תרועה, יש בזה שתי דעות. דעה אחת אומרת, בשתי נשימות, דעה שנייה אחת או בנשימה אחת. אני אומר, מרן אומר, מתקודם יושב יעשה קו ומי עומד, לדעתי כדאי לעשות את הכל ברצף, בלי לעשות, כי אם תתחיל לעשות כוונות, עלול להסתבך ולא יצא לגמרי. טו, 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 מה שעשיתי עכשיו. עכשיו לייצא מהתקיעות עצמן, אני אומר אותם מה הם. תקיעה, טו, כל פשוט. טו, שברים, טו, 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 טוי, טוי, טוי. תרועה מורכבת, טו, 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 טו. יש תרועה של תימנים ועיראקים. התרועה שלהם, אני לא מציע שיהודי אחר יעשה את זה, כי היא קשה, מאוד קשה. אני פעם אמרתי, מי שתוקע תרועה תימנית לא יצא. חוץ, היה בא איזה תימני תמיד שלי, אמרתי לו, תתקע תרועה שלכם, תקעקע לכם. למה לתרועה שלהם לא טובה? כיוון שהם, כדי שהתרועה הזאת תתפס, מתחילים בתקיעה. אז מילא הרי צריך לתקוע, תרועה לא תקיעה. מי שיודע לעשות אותה כהלכה, ברוך יהיה.
מי שלא יודע, ראו לעשות כמו תרועה שכולם עושים טו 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 טו. הרב, האם יש עניין לא להפסיק בין הפקיעה שבאבים תרועה, או אפשר לדעי יכול לעשות תקועה, לחכות, למשום קצת ולהמשיך שבאבים? פשטה, שקט. פשטה. יכול אדם לתקוע תקיעה בשעה שמונה, מה רצית? שברים תרועה? שברים תרועה בשעה תשע, ותקיעה שנייה בעשר. ובין השברים התרועה? או, זהו. עכשיו, בדבר הזה אני... אנא, יש ההלכה הזאת, נדמה לי, העולם לא יודע, תעתיה. אני בבית כנסת, מקריא, מה שמקריא. פתאום אני שומע... במיושר עושים בנשימה אחת, אני יודע, לא כדאי. אדם מסתבך, לא רציתי. קשה לאדם לעשות את ההפרשים האלה. תן לו מספיק להתרכז בתקיעות. כי זה בבית כנסת. אני מקריא לו, ואני שומע מהרחוב, החלונות פתוחים, שומע מהרחוב קולות של שופר. ילדים. צריך לעצור. מיד אמרתם לעצור. סגרתי את החלונות, ומה שלא שמענו כראוי, החזרתי, כי מרן אומר את זה, אם אדם שומע תקיעה בתוך התקיעות, שהיא לא למצווה, מתעסק, בטל. מה? המשנה ברורה, הצטנתי את דעתו להקל. לגבי הנשימה, הרב, לגבי הנשימה בין השברים לתרועה. כן. במיושב צריך בנשימה אחת לעשות, ובמועמד שתי נשימות? לא. כן. אני בדעה כדי לעשות הכל באותו דבר. הכל בשתי נשימות? לא, בנשימה אחת. גם במועמד? מי שאומר בנשימה אחת, אם עשה כמו... מי שאומר בשתי נשימות, אם עשה בנשימה אחת יצא. אז אני לא מפחד. אני העיקר לא להכביד על התוקע. הוא מסכן התוקע, כל כולו, אין מצד הציבור, אין מצד התקיעות, לא, יש כאלה שלא הולך לו. אז כמה שאפשר להקל עליו. קיצור, העניין התקיעות, אם שמעת, בכותל המערבי, כותל המערבי, בעיה. מה זאת שמע? אי אפשר לצאת דחוב. אי אפשר לצאת דחוב. אלא מה אם תרצה לאיזה חדר, ישמע איזה חדר, לסגור את עצמו באופן שלא שומעים אותו אחרים. או יבוא אלינו כאן וישמע תקיעות מחדש. הכלל בידינו, תקיעה שנשמעת בתוך התקיעות שלא לפי הסדר, היא פוסלת אותם תקיעות. למשל, צריכים... היא פוסלת את כל ההתחלה? מה? היא פוסלת כל ההתחלה? לא, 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 לא. מה שנשאר, זמן שנשאר. תשרת תקעת הטוב בכיס. תשרת שנייה בכיס. כל אחת בשני עצמה. אני אומר בתור דוגמה. אדם צריך לתקוע תשעת. מה הוא צריך לתקוע? תקיעה, שברים, תקיעה. הנה בתוך התשעת, שמע מהרחוב, ילד תוקע תרועה. למה שמע כאן? תשרת. לא טוב, זה פסל את זה. טוב, יהיה רצון שהקב"ה יחל אותנו כדי לתקוע לראש השנה.